אנשים כאלה, אני לא התגלתי באנשים כאלה. אני לא מכיר, אולי זה עולם אחר, בעולם שאני חי, מה עושים רק מה שכיף. איך אדם עושה מה שטוב לו, אוקיי? מה שהוא חושב שזה טוב לו. נכון. זאת אומרת, אם הוא רוצה להכיר לראות טלוויזיה, אז זה יותר טוב לו עכשיו לראות טלוויזיה. ולעשות דברים אחרים לא טוב לו. נכון. עושה לו דבר. נכון. אז, ואז נשאלת השאלה, למה זה עושה לך רע? כלומר, עלות מול תועלת. אולי הוא לא רואה עתיד. אז מה לעשות? אני צריך תפיסתית, בן אדם שיש לו בעיית עצלנות, מה לעשות תפיסתית? לשנות אותה תפיסה. הוא לא חייב לעשות כלום. איך לשנות? מה לשנות? הוא לא חייב לעשות כלום. הוא לא חייב. באמת? כן. וואלה, תובנה מעניינת. לא חייב, אבל צריך לתת לו אולי איזשהו אתגר. פטיש. אתגר. פטיש. עניין. פטיש בראש. אם זה יעזור. יעזור, יעזור. אבל זה יכול להיות מהמון סיבות. אנשים גם נכים, אם יש רואים שריפה, מתחילים לרוץ. וזה יכול להיות מהמון סיבות. לא, עצלנות, שכחו שמצלנים, שכחו את הנכות, רצים. אתה מחפש כאילו נוסחה של כל הסיבות. ברור שזה מה שאני מחפש. מה אותך שם שאני מחפש עם איזה נוסחה? ברור. אוקיי, עצלנות זה סימפטום. של מה זה סימפטום? זה צורה של משהו. עצלנות זה תופעה שאנחנו קוראים לה עצלנות. בוא נראה מה האמת. האמת היא שבן אדם רוצה להרגיש טוב ולא רוצה להרגיש רע. ובן אדם שואף להרגיש כמה שיותר טוב. זאת עובדה, בן אדם רוצה להרגיש כמה שיותר טוב. עכשיו, בן אדם בכל רגע נתון לא מתעצל כל ימי חייו, אפילו פעם אחת, לא היה מישהו אחד אי פעם שהתעצל מלעשות משהו שהוא חשב שעושה לו יותר טוב מרע. לא היה בכל העולמות כולם מישהו שפעם חשב שיש משהו שעושה לו יותר טוב מרע, והוא התעצל ולהשיג את זה. זאת אומרת, הוא עושה שקלול, מה עושה לי הכי טוב, הולך לעשות את זה, הכי טוב לישון, הכי טוב זה, כל מה, עושה את זה. עכשיו, הדרך שלנו להתמודד עם עצלנות, היא, יש לנו שתי דרכים. דרך אחת אומרת, אם אתה מתעצל לעשות משהו, נגיד אתה מתעצל לעשות שיעורי בית, מה שאתה צריך לעשות, זה לזכור, לחשוב על הטוב שיצא לך מלעשות את השיעורי בית, ואז הטוב יגבר על הרע, ואז אתה לא תתעצל. זה אפשרות אחת. עכשיו, האפשרות השנייה תכף נגיד אותה, אבל עוד פעם בוא נסביר את האפשרות הראשונה. במידה ואתה רוצה להתמודד עם עצלנות, אתה מתעצל ללכת לחדר כושר, מתעצל להתאמן, מתעצל לאכול בריא, מתעצל לקום, מתעצל למשהו, מה שאתה צריך לעשות זה לספר לעצמך כמה טוב יהיה לך אם תעשה את זה, וכמה רע יהיה אם לא תעשה את זה, ואז במילה המאזן של הטוב ורע ישתנה לך בראש. בטוח. למה? אם אתה תעשה את זה, בטוח ישתנה בראש. אני חושבת שאני אביא על מסקנה, שמה, זה יותר טוב שאני אלך לזה, אבל... נכון, אבל אז אתה לא תתלונן, אם באמת תגיע למסקנה שבאמת עדיף לך לישון ולאחר לעבודה, אז אתה תישן ותאחר לעבודה, וכבר לא תתלונן שאתה עצלן, תגיד, גיליתי שזה מה שיותר טוב, וזהו. לא, אני חושב, אני חושב, אדם, כן, אני עצלן, אני זה, ויגיד, אני עצלן, עדיין. אתה לא יודע, אתה מראה אותי. היה איש שהתעצל לקום לעבודה בבוקר, אמר, מה אני צריך לעשות עם העצלנות? אמרו לו, תקשיב, אתה צריך לחשוב על הדברים הטובים שיצא לכם תגיע לעבודה בזמן, על הדברים הרעים שיקרה לכם לא תגיע לעבודה בזמן, וזה יטפל לך בעצלנות. למה? כי אז אתה תראה שיש הרבה יתרונות בלהגיע לעבודה, יש הרבה חסרונות בלא להגיע לעבודה בזמן, ואז יגרום לך להגיע לעבודה בזמן. ואם אתה תשב ותחשוב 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 ותגיע למסקנה שעדיף להגיע לעבודה לא בזמן ולישון עוד 5 דקות, ואתה תהיה בטוח שזאת האמת, ולא תצליח לשכנע את עצמך שיותר טוב להגיע לעבודה בזמן, זה... אז אתה כבר שלם עם עצמך, נכון? זה אני מסכים, התוספת הזו סגרה לי את הפיר. נכון. אם הוא איש אמת, אז... לא, כי אחרת, אם אתה באמת חושב שעדיף לישון, אז תגיד איזה חכם אני, תראה את הטיפשים האלה מגיעים לעבודה בזמן, הם טיפשים, עצלנים, והתעצלו לחשוב שעדיף לישון ולהגיע לעבודה יותר מאוחר. אני עליתי על הפתעה, אני חשבתי, גיליתי שעדיף לישון, עכשיו אני עוד ישן והם הולכים לעבוד. גם בגלל שהוא הגיע יותר מאוחר, הוא גם לא היה בפקקים. והרי הם רוצים להגיע בזמן, עושים פקקים, אני מגיע יותר מאוחר עם פקקים. בכל מקרה, הפתרון הפשוט הראשון לבעיית עצלנות, ברגע שאתה מתעצל מלעשות משהו, אתה צריך לבדוק האם באמת יותר טוב מה היתרונות שיצא לי מלעשות אותו, מה החסרונות שיצא לי מלא לעשות אותו, איזה דברים טובים יקרו לי מזה שאני אכין את השיעור הבית בזמן ולא אדחה אותם לרגע האחרון, איזה דברים רעים יקרו לי אם אני אגיע לרגע האחרון, ואז ככה אתה תוכל להתמודד עם העצלנות, ואם אתה תעשה את כל החישובים ואתה תגיע למסקנה שבאמת עדיף לך לדחות את הדברים לרגע האחרון, אני אדבר על דחיינות, בסדר, אתה דוחה את הדברים לרגע האחרון, אם נגיע למסקנה שעדיף לך לדחות את הדברים לרגע האחרון, וזאת באמת המסקנה שהגעת, אז זאת האמת, אז הכל בסדר, אין בעיה, נכון? זאת העצה שרוב האנשים ייתנו
כדי להתמודד עם עצלנות ודחיינות. הבנו? אבל מה האמת? שהעצה הזאת עובדת ב-100% במקרה. זה לא עובד. למה לא עובד? תסביר לי. זה לא עובד. התשובה שלך, התשובה שלך. אני לא מצליחה להסביר למה. קודם כל זה לא עובד. אוקיי, תני לי דוגמה. תראה, אין לי דוגמה, אבל בשטח זה לא עובד. אני אומרת לבן שלי. באיזה שטח? לא, לא, בשטח השני, בשטח השני. אני מסבירה את זה לבן שלי. מה את מסבירה לו? אני מסבירה, אני אומרת, תשמע, אם אתה לא תלך לעבוד, אתה לא תיסע לאיזה נסיעה לחו"ל שאתה רוצה לנסוע. נכון. כי לא היה לך כסף, ואני לא מלמדת אותך. נכון. ומה קרה? אז לא מזיז אותו לעבוד. נכון, אז איך זה קשור למה שאני אמרתי? כאילו, הוא הבין את המחיר של זה שהוא לא יעבוד. והוא חשב שהמחיר כדאי. סבבה. אז זה מה שאמרתי לא נכון. אז מה שאמרת, אז הוא תמיד הוא נכון. אם משהו שהוא תמיד הוא נכון, אז זה משהו הגיוני. לא, התכוונת להגיד משהו אחר. אבל מה זה קשור? עוד פעם, אני מה אמרתי? אתה חושב שאתה, הוא חושב שהוא עצלן, הוא חושב שהוא לא עצלן? מה הוא חושב על עצמו, שהוא עצלן או לא? לא שאלתי אותו. ברור שלא, הוא חושב בסדר, אין בעיה, אני לא אסע לטיול, תני לי לישון, אל תבלבלי לי את המוח, תני לי לישון, לא רוצה לעבוד, עדיף לי במקום הטיול הזה שבוע, אני עכשיו כל יום לא עובד, מה עדיף? מה, עכשיו אני אלך לעבוד 3 חודשים בשביל שבוע ליהנות, מה, אני משוגע? תחשבי בהיגעה. סביר להניח שזה מה שהוא חושב. הוא לא עצלן, את עצלנית. הוא חשב שיותר דומה ממך קדימה, אבל הוא כבר עשה את החישים קדימה. אם המטרה שלו זה לנסוע לחו"ל. זה שאיך ש... זה שאיך ש... זה שאיך ש... ברור שזה המטרה שלו. הוא פשוט בא לבקש ממני כסף. אמרתי לו, לא, אתה רוצה לבקש. ברור, זה שהעצה שלי, כפי שאת הבנת אותה, לא עובדת, זה ברור שזה נכון. אבל אני הצעתי עצה אחרת, לא איך שהבנת אותה. את אומרת, ניקח בן אדם, נספר לו איזה יתרונות יצא לו מזה שהוא יעשה, איזה חסרונות יקרה לי מול הזה, ואז הוא יעשה. זה ברור שזה לא נכון. ואז הוא יחליט מה לעשות. זה ברור שזה לא נכון, אפילו לא חשבתי להגיד כזה דבר, כי זה ברור שזה לא נכון. זה גם לא עובד, לא בשטח ולא מחוץ לשטח. למה? כי בסופו של דבר הוא עושה את היתרונות וחסרונות שלו, בעיניו, לא בעינייך. אבל דיברתי בעיניו, בהנחה שהוא, בהנחה שהוא אומר, אני רוצה לעשות לעצמי מוטיבציה למשהו. שאני דוחה אותו ואני מתעצל, והוא בעיניו. אז הוא לא הצליח לעשות מוטיבציה, נכון? הוא לא הצליח לסור לחול. לא, יש רק שתי... הוא לא הצליח לגרום לעצמו להגדיל את הרצון שלו מספיק, כדי לצאת לעבוד ולקחת את מה שהוא רוצה מהחיים. אבל בסוף, בסוף בן אדם עושה תמיד את מה שהוא חושב שעושה לו יותר טוב ורע. עד כאן זה נכון, מסכימים? הכל בסדר, אבל הוא לא הצליח... אני רק שאלתי אם אנחנו מסכימים על זה, את צודקת. אני רק שאלתי אם אנחנו מסכימים על מה שאמרתי קודם. כן. עכשיו בסופו של דבר הוא קם בבוקר לעבוד או לא? לא. זאת אומרת שמה הוא חשב? שיותר טוב לו? שיותר כדאי לו, לא לעבוד. נכון. והוא התלונן על זה שהוא לא עובד, הוא אמר יותר כדאי לי. לא, נמשיך להתלונן. אבל הוא לא קם לעבוד. לא, חס וחלילה. עכשיו, מה הוא התלונן? לא על זה שהוא לא עובד, על זה שאתה נותן לו כסף, נכון? על מה הוא התלונן? על זה שהוא לא ייסע, שהוא מבין שהוא לא ייסע. בסדר. אבל הוא רע מזה שהוא לא הולך לעבוד, או על הרע מזה שהוא לא ייסע, מה לא רע יותר? מזה שהוא לא ייסע. נכון. זה שעדיף לי לא לעבוד ולא לנסוע, זה ברור. עכשיו אני מתלונן גם על זה שאני לא נוסע, אבל לא היה שלם עם זה שהוא עובד ולא נוסע. אבל זה שהוא לא עובד. זה שהוא לא עובד ולא נוסע, הוא היה שלם עם זה. אז למה הוא צריך להתלונן אם הוא שלם עם זה? יש גם אנשים שקיימים כל בוקר לעבוד ומתלוננים. הם כל בוקר עובדים. זה נכון שהם לא שלמים עם זה. לא, עוד פעם, תתרגזי. בן אדם כל בוקר נוסע לעבוד. הוא אומר, אם אני לא אעבוד, לא יהיה לי מה לאכול. זה נכון. אז הוא כל בוקר הולך לעבוד. כי הוא חושב שאם הוא לא יעבוד לאל אוכל, ואם הוא יעבוד אין לו הרבה אוכל, ואף הפכן הוא מתלונן. הוא מתלונן על זה שהוא מוגבל, על זה שהוא לא יכול בלי לעבוד, זה תלונה אחרת, זה נושא אחר. הבן שלך מתלונן על זה שהחיים דפוקים, למה אי אפשר שאני אטוס לחול בלי לעבוד? זה תלונה אחת. אבל זה לא נושא השיחה, אין מצב שהוא מרגיש שהוא עצלן, הוא לא חושב על עצמו, אני לא עובד כי אני עצלן. לא, אתה לא עצלן, אתה פשוט הגעת למסקנה, שעדיף לא שווה לעבוד, תמורת לטוס. זה הכל. ואני בטוח ב-100% שאולי הוא חושב את מה שאמרתי, אבל בטוח שהוא חושב שעדיף לו לעבוד. בן אדם יכול לחשוב על עצמו שהוא עצלן רק אם הוא חושב שהיה עדיף שהוא יעשה את הדבר השני. רק אם הוא אומר, העצלנות שלי לא מוצדקת, ואתה בן אדם חושב על עצמו שהוא דחיין או עצלן, רק אם הוא אומר, תקשיב, זה לא מוצדק שאני דוחה את השיעורי הבית לרגע האחרון, זה לא מוצדק שאני לא משלם את החשבון הזמן, זה לא מוצדק. כי אם הוא עושה חישוב אמר זה מוצדק, וואלה, עלות מול תועלת, עדיף לי לשלם את הכנס ולא להתעסק בזה, אז הכל בסדר, אין בעיה. נכון? זאת אומרת שאם הוא היה חושב על היתרונות והחסרונות, הוא היה בוודאות של 100%
או שלם עם העצלנות שלו, או... עושה את העבודה. או מפסיק להיות עצלן. וההצעה הזאת נכונה, והיא עובדת ב-100% מהמקרים, אבל הבעיה היא שהרבה מאוד מקרים היא לא תעבוד. למה היא לא תעבוד? כי כנראה לא מיישמים אותה נכון. אני חושב שהבעיה פה באמת זה לקחת את הנוסחה הזאת ו... ליישם אותה. כן, אבל אני רוצה להסביר מה הכוונה ליישם אותה, כי ליישם אותה אני רוצה לפתוח את זה עכשיו, אוקיי? לפתוח? ליישם אותה, מה זה ליישם אותה? מה זה בעיניך ליישם אותה? מה זה בעיניי ליישם אותה? זה לקחת את הנוסחה ולהלביש עליה את הנתונים שמתאימים לאותו בן אדם. לאותה סיטואציה. כי להסביר לבן אדם את הנוסחה... וואלה, יפה, אוקיי, אבל נכון. זה דרך ארוכה מדי בשבילו להבין בכלל את הנוסחה. נכון, ולכן אני מסביר את הנוסחה, שהנוסחה תהיה אצלך ביד, ואז בן אדם יוכל לבוא אליך ולהתייעץ איתך, יש לך כבר את הנוסחה, עשינו חצי דרך. בדיוק, נכון. אבל יש פה עדיין דרך ארוכה שאני צריך לקחת... דרך ארוכה ומפותלת. ומפותלת, שאני עדיין צריך לקלוט את הנתונים מהבן אדם שבא לי... לקלוט, לרשום, לאבד אותם, לנתח אותם, לדלות אותם, להחזיר אותם, לקטלג אותם, למספר אותם ולמיין אותם. לא, זה לא משהו. אבל יש עוד דבר שהוא... תראו, מה הבעיה בהצעה הזאת שנתתי? קודם כל היא נכונה ועובדת ב-100% במקרים אם עושים אותם, בסדר? אבל הבעיה היא שלפעמים... בא לך לעשות משהו, נגיד אתה רוצה לעשות שיעור הבית, בוא ניתן דוגמה אחרת, אתה רוצה נגיד ללמוד לרקוד, אתה רוצה ללמוד לרקוד, אתה מתעצל ללמוד לרקוד, ואז אתה מתחיל לעשות חישובים, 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 והגעת למסקנה שעדיף לך לא לרקוד. זה המסקנה, אבל עזוב, עדיף לי לא לרקוד. אז אתה משלם עם עצמך בזה, אוקיי? מה יכול להיות פה שגרום לבן אדם לא להיות שלם עם זה? הוא אומר, הנה, עשיתי את כל החישובים, הגעתי למסקנה שהתועלת שתצמח למה לרקוד, היא לא שווה, עדיף לי כבר לנוח, לא ללמוד לרקוד. סתם ללמוד איזה משהו, ללמוד פילוסופיה, ללמוד, להתפתח באיזה תחום. אוקיי? לפעמים מפספסים פה משהו. קודם כל, ההצעה הראשונה היא נכונה ב-100%. אבל לפעמים לא מיישמים אותה נכון ב-100%. למה? כי מה ההצעה אמרה? ההצעה אמרה, תבדוק איזה יתרונות יצא לך מלעשות, מלעשות את המטרה, ואיזה חסרונות יקרה לך מלא לעשות, נכון? אבל במה ההצעה לא התמקדה? והאם העלויות שאתה חושב שיש לך בלא להיות עצלן, האם העלויות האלה נכונות? זאת אומרת, בן אדם רוצה להרגיש יותר טוב ורע. ובן אדם חושב שאם הוא, ובן אדם תמיד רוצה לעשות את מה שהוא חושב שעושה לו יותר טוב ורע. אם בן אדם היה חושב שהוא עושה את מה שעושה לו יותר טוב ורע, הוא היה שלם עם מה שהוא עושה. יכול להיות שעדיין היה לו תלונה למה חיים דפוקים שהוא צריך לבחור. זה נכון. אבל מבחינת מה שהוא עושה, הוא היה שלם עם עצמו, הוא לא אמר אני עצלן, כלומר עשיתי את החישוב, זה האלטרנטיבה הכי טובה שלי. אבל בנוסחה הראשונה, מה שמתפספס, זה החישוב של האם באמת העלות שלך היא כל כך גדולה. העלות של מה, של השיקולים? לא, העלות של הלא להיות עצלן. לדוגמה, נגיד שעכשיו אתה צריך ללמוד למבחן. אתה דוחה, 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 דוחה את זה, לומד ברגע האחרון, נכנסת ללחץ ואתה סובל מזה. ואז אתה עושה לעשות חישוב ואתה מגיע למסקנה, וואלה, באמת עדיף לדחות את זה לרגע האחרון, אבל אתה עדיין לא שלם עם עצמך. מה יכול להיות שיתפספס כאן? אז אפשרות אחת להגיד, לא עשית את החישובים נכון, אבל מה לא חישבת נכון? מה שיכול להיות שלא חישבת נכון, זה את העלות שלך בלא לדחות את זה. בלא לדחות את הלימוד למבחן, בלא לדחות את השיעור הבית, בלא לדחות את האימון, בלא לדחות את הדבר. מה זאת אומרת? לא נשאלות תעשה את החישוב הזה, זה גם חלק מהחישוב. לא, בחישוב מה אמרנו? אמרנו, תבדוק איזה יתרונות אתה חושב שיצא לך מזה שתעשה, איזה חסרונות תקרה מלא תעשה, ותראה אם זה נכון או לא. בתוך החסרונות יש לך עכשיו עוד עלות שאתה צריך לקחת בחשבון. אתה אומר, לא לוקחים את החישוב הזה. בוא נגיד לך מה לא לוקחים בחשבון. מה בדרך כלל לא לוקחים בחשבון, מה אף אחד בעולם לא לוקח בחשבון. תקשיב. אף אחד לא לוקח בחשבון, נגיד ניתן דוגמה, מה מתעצל ללמוד. מה הוא רוצה ללמוד, מתעצל ללמוד. ואז הוא עושה חשבון שבאמת עדיף לו לראות טלוויזיה. אם הוא עושה חשבון שעדיף לו ללמוד ללמד, אם הוא עושה חשבון שעדיף לו לראות טלוויזיה וראה טלוויזיה, זה נכון שבשני המקרים הוא ימשיך להתלונן למה אני לא יכול גם וגם, זה נכון, אבל בסוף הוא יעשה את מה שהוא רוצה יותר, או לראות טלוויזיה או ללמוד, והוא יעשה את זה. אלא מה? יש עוד דבר שצריך לבדוק אותו.
האם העלות שלך ללמוד היא נכונה? מה זאת אומרת? אני שואל אותך, תגיד לי, למה אתה רוצה לראות טלוויזיה ולא ללמוד? מה הוא יגיד? תגיד, כי כיף לי לראות טלוויזיה ולא כיף לי ללמוד. אוקיי. ולמה כיף לך לראות טלוויזיה ולא כיף לך ללמוד? למה? כי טלוויזיה זה משעשע אותי ומבדר אותי, ולעומת לו ללמוד, זה דורש ממני להפעיל את המוח שלי. אוקיי. מה הבא בזה שתפעיל את המוח שלך? כי אם אני מפעיל את המוח שלי, אני מתאמץ, אני סובל, קשה לי. אוקיי. אז מה אם קשה לך? לא כיף לי שקשה לי. למה לא כיף לך שקשה לך? כי אם קשה לי, אני מרגיש חסר אונים, מרגיש אין לי כוח, מרגיש שאני עושה דברים שלא בא לי, מרגיש כל מיני תחושות שמתלוות לעצלנות הזאת. זאת אומרת, כשאתה דוחה משימה, אתה בורח מתחושות רעות שאתה חושב שיקרו לך בביצוע המשימה. עכשיו, מה שצריך לעשות זה לבדוק לא רק את היתרונות והחסרונות של בוא נבדוק מה באמת עדיף, האם עדיף לי לדחות את זה או לא לדחות את זה, לא רק לבדוק את זה, צריך לבדוק עוד דבר, האם החסרונות שאתה חושב שיש בביצוע המשימה, האם החסרונות נכונים, האם באמת זה כל כך גרוע שאתה עושה משהו שקשה לך? עכשיו, נגיד אומר, קשה לי, אז מה אם קשה לך? אני מרגיש חסר אונים, בוא נלך על החסר אונים. אז מה אם אתה מרגיש חסר אונים? יש פה שתי הנחות יסוד. קודם כל, האם באמת אתה חייב להרגיש חסר אונים? וגם אם אתה חסר אונים, מה רבה להיות חסר אונים? עכשיו, לדוגמה, בן אדם מתעצל, למה אתה מתעצל? כי אני עייף. אז מה אם אתה עייף? מה רבה לעשות דברים שאתה עייף? נגיד, כי אז לא כיף לי. ואז זה לא כיף לך, אז מה אם לא כיף לך? מי אמר שחייב שיהיה לך כיף? עכשיו, הפרספקטיבות האלה, אנשים לא חושבים עליהם. כי אנשים תמיד מעדיפים לעבוד דרך, בוא נגדיל את היתרונות, נגדיל את החסרונות, שחק יתרונות חסרונות. בוא נראה את היתרונות שיצא לך מלהתאמן, נגיד. בוא נראה את היתרונות שיצא לך מלהחכים. אבל מה האמת? שיש עוד זווית בסיפור. הזווית בסיפור זה בוא נגדיל את החסרונות שלך מלא להיות עצלן, את החסרונות שלך מלא לדחות. אם אתה תעשה את המשימה היום, מה החסרונות שיבצרו לך? אפשר גם להקטין אותה, מה החסרונות שיבצרו לך? כי הוא אומר, כי אז זה מרגיש לי רע. למה זה מרגיש לך רע? למה אתה דוחה את זה? כי זה מרגיש רע. למה זה מרגיש רע? כי אז אני מרגיש מושפל. אני מרגיש שאין לי כוח. אני מרגיש שאני לא שווה. אני מרגיש שאין לי ערך. למה? כי אם אני מנסה לעשות משהו ואני לא מצליח, אז זה גורם לי להרגיש שאני כישלון. זה מזכיר לי זיכרונות מהעבר שנכשלתי. זה גורם לי לפחד, אם אני מנסה ואני לא מצליח, זה גורם לי לפחד שאולי בעתיד אני אכשל שוב. זה גורם לי להרגיש חסר ערך, חסר ביטחון, כל מיני סיפורים ואגדות. וצריך לטפל בזה. האם מחויב שתרגיש חסר ביטחון? האם מחויב שזה מזכיר לך את העבר? אז מה אם זה מזכיר לך את העבר? אז מה אם תיכשל? מי אמר שתיכשל עכשיו? מי שילך על האופציה הזאת שאמרתי, לא יהיה יותר עצלן בשום דבר. מי שיקח דבר שהוא מתעצל. עכשיו בוא ניקח את זה להצעה השנייה. זה לא באמת הצעה שנייה, זה הרחבה של הצעה ראשונה, אבל זה יותר עמוק. בינם נגיד שמתעצל, מה הוא מתעצל? תן דוגמה יותר יוממית, מתעצל לסדר את הבית. מתעצל לסדר את הבית. עכשיו, אז מה רוב האנשים עוד פעם אומרים לו? תראה, תחשוב כמה טוב יהיה לסדר את הבית, ותראה כמה רע אם לא תסדר את הבית, נכון? אבל יש פתרון יותר טוב מזה. למה אתה מתעצל לסדר את הבית? כי אין לי חשק לסדר את הבית. באמת? למה אין לך חשק לסדר את הבית? כי לא כיף לסדר את הבית. אבל למה? למה לא כיף לך? ואז הוא יגיד, כי כשאני מסדר את הבית אני מרגיש בלגן בראש.